הלו? הלו, כן, שלום. שלום. זה בית מרקחת עמית? בית מרקחת עמית. שלום לך. שלום. הפנה אותי לכם דוקטור סולומון כן. בקשר לבעיה בקיבה. מה בדיוק הבעיה? אני יכול להגיד את זה חופשי, זה לא נעים לי כל כך. תשמע, זה בית מרקחת. כל מה שאתה אומר, כמו לרופא, זה נשאר פה בינינו. יש לי בעיה, יש לי מצוקת גזים. פשוט אני כל הזמן נופח, בלי הפסקה. כל פעולה שאני עושה בגוף שלי, אני לוחץ על הבלמים ברכב ויש לי... אני לא יכול לעמוד בזה. עד כדי כך? אני עובד, יש לי פקידה, היא כל הזמן מסתובבת עם יד על האף ואומרת, הבוס הזה, אני לא רוצה להגיד מה. הנה, עכשיו, אני עכשיו מתאפק, אני פשוט מחזיק את זה שלא... הנה, שמעת? אוי, טוב, מה אני אגיד לך, זה ממש... שנייה, רק שנייה, אני חייב לשתות משהו. שנייה, תביא לי... לא נעים, לא נעים. טוב, אני כאן... מה את אומרת לי? רק שנייה, לא יודעת, אתה צריך לעשות... סליחה, אני ממש מתנצל. אוי, הכי טבעי זה לעשות, אתה יודע, חוקן כמו בבית חולים של כמה ליטרים טובים ולנקות. סליחה. אני לא יודעת. אני ממש מתנצל. אולי תיגש לבית חולים, אולי... אולי אני אלך לבית חולים, זה חמור. לבית חולים, שישטפו לך קיבה, ולא יודעת, זה ממש... אם זה ככה, זה כבר מוגזם. עכשיו, שתביני שגם יש לי בעיות שמיעה. שמיעה. ואני לא שומע את זה שזה יוצא, זה הבעיה. אז דוקטור סולומון אומר, אני אתן לך טיפול שזה יצא לך יותר חזק, כדי שתשמע, אבל זה לא פותר את הבעיה. לא, לפי דעתי הוא צחק, דוקטור סולומון, מה זאת אומרת שתשמע? יש לו הומור כזה. מספיק שאחרים שומעים, וחוץ מזה גם ריח, סליחה. כן, אוי. אני ממש מתנצל, את יודעת, זה כל כך לא נעים לי, תראי לך, את רוקחת, מאלה אנשים, אני בפגישה, באמצע הפגישה, ביום העבודה שלי, אנשים בורחים ממני. כן, אוי. טוב, אני נתק את השיחה, כנראה יש לי התקפה. כן, יש לי גם אנשים פה, תבוא לפה, נראה מה לעשות איתך. אני אכנס אליכם. איפה דני? דני לא נמצא כרגע, אבל אני לא חושבת שהוא יעזור לך יותר ממה שאני יכולה להציע לך. סליחה. אתה צריך לבוא דחוף, זה ממש בעיה. כן, בעיה רצינית. לא נתקל בדבר כזה? ככה לא. תשמע, כל אחד יש לו, אבל ככה? לפי דעתי אתה צריך שבוע לשבת בבית ולטפל בזה. אבל חוקן? חוקן, כן, חוקן. אני אנסה חוקן. של כמה ליטרים טובים, של דלי של מים. דלי של מים? כן, זה לא נורא, עושים את זה גם. טוב, תודה לך. בבקשה, תרגיש טוב. סליחה, אני ממש מתנצל. להתראות, ביי.